טוב, אז המטרה של השיעור הקודם זה היה להציג את הרעיון הזה של חוכמה אלוקית שהיא למעלה מהתורה. ואנחנו בהמשך נקרא משהו מרבי איזיק מהומיל, שזה ייתן לנו קצת יותר רקע על למה יש קשר באמת בין החוכמה של התורה ובין החוכמה של הטבע. אבל זה יהיה בהמשך. והעיקר היה להסביר שמבחינת החסידות והקבלה, מה שחכמים אומרים זה לבוש למשהו יותר גבוה. וזה החלק הכי קריטי, ושהעבודה שלנו היא לנסות להפשיט את הלבוש הזה ולהוציא ממנו את העניין שהם באמת התכוונו אליו. גמרא אומר? מה? וזה המזכיר את גדר, זה דבר דבר לפניו. מה אומר את זה? כן, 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 אנחנו נראות במה. הפלא הוא שתמיד מייחסים לרמב״ם איזושהי גישה רציונלית, כאילו שהם טועים או משהו כזה, זה ממש לא נכון. כל צעד ושעל אומר שזה לא נכון. והוא מסביר בעצמו, רק יש לו שמות אחרים, אנחנו נראה, יש לו שם אחר לחוכמה הזאת. אבל באופן עקרוני הוא אומר את אותם דברים, אם כי שזו אותם שפה אחרת. ושמה שהם עשו, הם הלבישו חוכמה גבוהה יותר בתוך הדברים שלהם. טוב, אבל אנחנו נעשה עכשיו איזושהי אתנחתא מלקרוא הרבה, ורק נקרא איזו גמרא קצרה. יש לראות כאן דוגמה של האם, על מה מתבססים חכמים. זה מעניין שאת הגמרא הזאת לא כל כך ראיתי שמביאים. בסבב הנוכחי של הדף היומי מאוד העירה לי, שהיינו שם. שזו דוגמה מאוד יפה להראות האם חכמים בונים את עצמם על סמך חקירה אמפירית, או האם הם מתבססים על משהו אחר. זה באמת פלא שלא ראיתי כל כך שמביאים את זה. תנן התם. רוב בניין... ובבחורות, דף מ"ה עמוד א', סליחה, לא כתבתי. איזה דף? מ"ה עמוד א'. לא, לא. אז כשחזיר זה דף אדם. כן. לא, זה אדם. זה העמוד האחר ננתם, רוב בניינו ורוב בניינו של מת, יש סוגיה באוהלות שכמה צריך להיות מהמת בתוך אוהל בשביל שיתמה. אף על פי שאין בו רוב הקו, שזה המינימום, כאילו מבחינת החומר, אבל מה קורה אם יש לי... משהו שהוא מאוד קטן, כן, איזה נפל, משהו כזה. ואין שם הרבה חומר, אבל יש שם רוב מניינו ורוב בניינו. שאלה, מה זה רוב מניינו ורוב בניינו? נראה איזה כמות. אז תמיין, תנו רבנן, איזו רוב בניינו? שני שוקיים וערך אחד. הועיל ורוב גבוה וגדול. אז זה לפי בניין. אבל יש גם רוב מניינו. לא צריך גם זה וגם זה, זה או זה או זה. כן, זו השאלה של האם האות וו, שחקירה בפני עצמה, האם האות וו היא מה שנקרא אקס אור או סתם אור. זה למי שמכיר את זה בלוגיקה. אז יש על זה ממש ערך באנציקלופדיה התלמודית. יש לנו מסתכל, ממש ערך יפה שמתמצת את כל הסוגיה הזאת. בכל אופן, איזה הוא רוב מניינו? 125. מה זאת אומרת 125? 125 עצמות. איך הגיעו למספר הזה? אמר לרבינה לרב התנא מניינא אתא לשמועינן. מה הוא בא לספר לנו? ש-125 זה הרוב מניין של כמה? 248. כן? זה מה שהוא בא לספר לנו? מה, אנחנו לא יודעים לעשות את החשבון לבד? כמה שמלן? כי דתניא, אלא מה הוא רצה להשמיע לנו? חסר שאין בו אלא 200, ויתר שיש בו 281, כולן עולים למניין 125, זיל פטרו ודאינשי. זאת אומרת, לא משנה כמה הבן אדם נולד איתו,
יש אנשים, רש"י מביא שם דוגמה, שחסר להם אצבעות, או חסר לו ככה, או אישה שיש לה יותר. רש"י מסתבך. הוא לא מסתבך עם ה-281 יותר קשה לו, הוא הגיע ל-287, 281, חסר לו עוד 4. אז הוא משאיר את זה, אבל מבינים את העיקרון. יש אנשים שנולדים תוספת של אצבעות ודברים, אז יש להם יותר עצמות. אז ניגשים לעצם העניין. אמר רבי יהודה, אמר שמואל, מעשה בתלמידיו של רבי ישמעאל, ששלקו זונה אחת שנתחרבה השריפה למלך. מה קרה? הייתה איזה מישהי שהתחייבה מיטה למלכות לרומאים. הרומאים שרפו אותה. ואז היא מתה, אבל מתים שם הרי מחנק. לא מתים מה... לא, הכל נשרף. אז זה כמו שבזמן, כן, אנגליה היו מביאים, בזמן הרפואה, תור הזהב של הרפואה באנגליה, שהיו קונים גופות מהמוצאים להורג. אז כן, אז זה התגלגל לידיים שלהם, ואמרו, טוב, הזדמנות, מה נעשה עם זה? נעשה מחקר. כן, נעשה מחקר, מחקר אמפירי. אז הם שלקו את זה, מה זאת אומרת שלקו את זה? הם בישלו את זה, כאילו, לפרק את כל הרקמות הרכות, וישאר רק עצמות. בדקו, מצאו בה 252 עצמות. כן? אז הם ספרו, והיה להם 252. כמה אמורים להיות באישה? בנם. 253. כן, רנג. כי יש לה חמש יותר מהאיש. תכף אנחנו נראה. אבל הם מצאו רק 252. אז קודם כל, זה כבר היה חידוש. למה? כי חשבו שצריך למצוא 248. הלכת תארו את הבני אדם, זה היה צריך להיות 248. אז זה מעניין, מה היה אפשר להגיד? אולי הייתה לה אצבע יתרה, אולי זה. למה אתה הולך ישר על איזה משהו אחר? אז תכף נראה מה קרה. אז הם שאלו את רבי ישמעאל, את הרבה שלהם, אמר להם שמה, באישה בדקתם, שהוסיף לה כתוב שני צירים ושני דלתות. מה זה שני צירים? מה זה הוסיף לה כתוב שני צירים ושני דלתות? הרחם. כדיתניה, רבי אליעזר אומר, כשם שצירים לבית, כך צירים לאישה. שנאמר, ותכרה ותלד, כי נהפכו עליה צירה. כמה צירים יש בכל דלת? שני צירים. אז יש לה דלת, נכון? כמה צירים? צירי היה זה שניים, כן? אז יש לו שניים. רבי יהושע הוסיף על זה, זה רק שניים, הגענו רק שניים, צריך להגיע פה לחמש. לא, לא בכל דעת שתי צירים. רגע, לא אמרנו שיש שתי דלתות, רק אמרנו שיש לה שני צירים, כן? קודם כל זה שני צירים. ציריה, יש שני צירים. עכשיו, הוסיף על זה רבי יהושע ולמד עוד מדרש. מה הוא למד? הוא דרש את הכתוב שלמר, כי לא סגר דלתי בטני, היינו של האישה יש שתי דלתות, אז אם יש שתי דלתות ויש בכל דלת שני צירים, אז יש לנו עוד ארבע. והדלת היא לא עצם. רגע, שום דבר פה זה לא עצם. כי מה אנחנו מדברים? החשבון הפשוט הוא לא... אין עצמות. אין עצמות שמה. לא, יכול... גם אם נכנס לזה פשוט... שש, לא ארבע. שני צירים, בכל ציר יש עוד שניים, זה... ארבע עצמות, יש שתי דלתות. יש ציריה, זה שניים, ויש שתי דלתות. בכל דלת יש שני צירים, זה ארבע. ודלתות עצמם... זה לא דלתות כל הדלת עם שלוש צירים, זה... לא, כי לפני כן כתוב שני צירים ושני דלתות. שעושים כתוב שני... כן, כן, בסדר. זה הכוונה. זה מעניין שלא מוצאים את זה במפורשים, אבל זה הכוונה פשוטה. רבי יהושע אומר, אז יש לנו שתי דלתות. רבי עקיבא אומר, עכשיו רבי עקיבא, שהוא החכם, כן, הוא הכי רחוק רואה. אז הוא אומר, כשם שמפתח לבית, כך מפתח לאישה, שנאמר, ויפתח את רחמה. נו. ככה עושים אדם? זה מדרש כשאנחנו מביא כדי אחד. לא. ככה לא עושים אדם? לאלץ. להלכה. מה הוא רוצה? אז זה להלכה. הרי זה הלכה כאן. בכל אופן, אבל מה הם עושים? זה דוגמה נפלאה. מה היא נפקה מן להלכה? כמה מתאמה. כמה מתאמה. כמה מתאמה. כי הלכה הוא בדין שלו. כן. אז באישה זה יהיה יותר, זה צריך 127. למרות שאומרת המשנה לא חלקה. 28. נכון, המשנה לא חלקה, אבל... זה יכול להיות פשעה, היית מצפים שזה ייקח... אז שאלו לרבי עקיבא קשה את התלמיד הרבי ישמעאל. יש פחות פסוק מפורש. חסרה עצם אחת. כן, הבטח אלוקים את רחמה.
אז צריך להיות פה עוד עצם, למה היו לו רק 252 ולא 253? אז אומר, דיל מיידה דזוטרא יתמוכם אתמך. בגלל שהמפתח הזה הוא מאוד קטן, אז הוא נמחה בזמן הבישול. לא נשאר ממנו שום דבר. אמר רב, וכולן אין מתונים באוהל, שאמר זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, דבר השווה לכל אדם. כל התוספות של כן, לא, הם לא. זה לא, אז זה רק לימוד. אז מה יצא לנו? אמר לאביי, ואיש ליקה? מה, אם ככה לומדים, גם אני יודע ללמוד. והכתיב, צירים החזוני כצירי יולדה צירי בשר. כאן ההוכחה שצירים זה רק בשר. אני חושב שהציטוט פה, לא. למה? צירי בשר זה התשובה של הגמרא. והכתיב, צירי יולדה. התשובה היא צירי בשר. והכתיב, עדנות במראה נהפכו צירי. הכנה מצירי בשר. החינם ממסתרבא, דעילותי מאחי 248, איך היא משכחת לה, לא באיש ולא באישה. זה גמרא מאוד... התחילו עם משהו אמפירי, מאוד יפה. הביאו 252 עצמות. ובסוף הם מדרדרים לכל מיני דיונים על פסוקים, שכולנו מבינים שאין להם שום קשר לעניין. מה, אז מה העניין? אז אומר, כשמבינים שהם עוסקים בתורה של למעלה, וככה הם מבינים את הפסוקים, אז זה לא חייב להיות שלמעלה יש באמת עצמות בתוך הצירים, או עצמות בתוך הדלתות, זה, ברור שזה דימוי, זה לא שאלה בכלל. אבל יש שם דמות למעלה שהפסוקים האלה מכוונים אליה. אז למה מקשיב מתלמידי רבי ישמעאל על רבי עקיבא? בכלל לא דיבר על הנושא הזה, הם שלקו... למה? גם הוא דיבר. הם שלקו זונה רק בעולם העליון? לא, הם שלקו פה. אז מה מקשיב על רבי עקיבא? לא מקשיב, כי הם מצפים שזה יהיה... מצפים שתהיה השתקפות. אבל זה ברור שהפסוקים האלה הם לא מדברים בכלל על... כלומר, מי שיבוא ויגיד, הם למדו מתוך הפסוקים האלה פשט בעולם, אז הוא לא מבין מה כתוב כאן. כי הם דורשים. מה זאת אומרת הם דורשים? הם מסתכלים על הפסוקים האלה כי מגלים איזושהי דמות עליונה, שאין הקשר דווקא לעצמות, אבל לפי ההתבוננות שלהם, זה הדמות העליונה של האישה. הנה הפסוקים שמתארים לי את האישה. כן? יש דמות למעלה. הרב מורידים את זה. אתה אומר דיון בפסוקים הוא לא דיון במציאות. נכון. המציאות שולקים. את הפסוקים זה דיון על מטאפיזיקה תורנית. נכון. אבל יש לנו הנחה שהמטאפיזיקה תורנית צריכים להתאים. הדברים צריכים להתאים. זה בדיוק העניין. אז לא. עושה את התחנה באמצע. בסוף נשארת לי עם זה שהפסוקים קובעים את המציאות. מה הרווחת כאן? הרווחת על תורי עקיבא. לא. דברי הנביאים האלה הם משל. איך אפשר מזה ללמוד על מציאות גשמית? בסדר, הוא יגיד לך אחרת. איך אפשר ללמוד מזה על מציאות גשמית? למה לא? זה בדיוק מה שאנחנו טוענים, שהנביאים רואים למעלה ואומרים למטה. אבל יכול להיות שהלימוד פה הוא אחר לגמרי. שהלימוד יכול להיות באופן ש... בוא נראה. יכול להיות שיש פחות ויש יותר. זה מה שאמרנו, היינו יכולים ככה לפתור את זה וגמרנו. למה לא הולכים בכיוון הזה? אנחנו צריכים לפסוק קביעה הלכתית. אנחנו יודעים שיש יותר ויש פחות. אז כדי לקבוע מה ההתייחסות ההלכתית לזה, אני דורש את הפסוקים. יש דבר דומה לזה... אבל זה לא מה שעושים פה. למה? בגלל שהם מדברים פה על אידיאל. הם הולכים להשוות את זה לאיזשהו אידיאל. ואת האידיאל הם לומדים מתוך פסוקים, הם לא בכלל, הם לא מתייחסים, כאילו לא באים ואומרים, מה שיש באימפיריות זה יותר חשוב לנו. שוב, אתה הרווחת רק את רבי עקיבא. למה רק את רבי? גם הארבע הנוספים. אין הוכחה, אתה אומר שהם הסתכלו למעלה, ולפי זה הם דורשו, ולפי זה הם דורשו. אין לך הוכחה. לא הבנתי, איך אפשר לדרוש את הפסוקים האלה, להגיד שזה מקביל לעצמות? מה הקשר? שיש לה דלתות, שיש לה דלתות ויש לה צירים, נו, אנחנו יודעים מה זה צירים, מה זה צירים, מה זה צירים, זה התכווצות, מה זה קשור לעצם? ככה אתה אומר ציר היום, מה הקשר? בסדר, יופי, אז עכשיו אני מסתכל במשל, ואני אומר ציריה, למה התכוונו שאמרו ציריה, גם במשלים, למה התכוונו? להתכווצות הזאת של הלידה. זה לא משל, זה לא התכווצות.
לזוויתיות שיש איזשהו מפרק שנפתח בלידה. לא, זה לא פשט של הדברים האלה. זה פשט, זה פסוק. לא, זה משל, זה משל. זה לא נאמר דבר הנבואה. זה כן נאמר דבר הנבואה. את הדיאלוג הזה אנחנו גם יכולים לעשות. לא. למה לא? כי אנחנו לא יכולים לדבר. בגלל שאנחנו לא מבינים מה הפסוקים האלה אומרים. לא, הפסוקים עדיין שהם זרים. מה? מה כפשוטו? הפסוק בשמואל. הפסוק. איפה הוא מתאר מציאות? בתכלה היא קרעה. כי נהפכו עליה ציריה? נהפכו עליה ציריה, זה פשט? מה זה פשט? איך הם הבינו צירים? ואיך הם מתהפכים? נו, ברור שלא הבין, ברור שזה לא אמירה אנטומית. מה, שואל לא קשת זה אמירה אנטומית? אף אחד מהם הוא לא. בתכלה היא לא קרעה, בתלד היא לא ילדה. לא, אבל כן, אבל ההסבר, כי נהפכו ציריה עליה, זה לא אמירה אנטומית. אז פה פתאום תפסו לדבר על העולם העליון, למה לחשוב ככה? בגלל שככה הנביא מתנבא. בגלל שזה מתכוון להגיד, כי פתאום בעולם העליון נהפכו ציריה. לא. הוא התכוון להגיד פה. הוא מתכוון, הוא בכלל לא מתכוון לא לזה ולא לזה. לא לזה ולא לזה. הוא בכלל לא מתכוון, לא לזה ולא לזה. הוא מתכוון לבוא לתאר לך איזה מציאות שהוא רואה. לא נכון. אתה לא יודע על מה הוא מדבר. באים... זה, על יום אתה יכול להגיד את זה, על ספר שמואל אתה לא יכול להגיד את זה. למה? כי הוא אומר לך מה קרה, נולד ילד שקראו לו יקבו. כמו שהרמב"ן צועק על הרמב"ם בתחילת וירא. הרמב"ם אומר שכל וירא זה היה במראי הנבואה. אז אומר לו הרמב"ן, יפה מאוד, במראי הנבואה באו מלאכים, במראי הנבואה הלכו להפוך את סדום, במראי הנבואה לא ברח משם, במראי הנבואה בנותיו באו, במראי הנבואה יש עמון מואב. לא, יש עמון מואב. בעולם הזה, אין מה לעשות. למה? עמון ומואב זה קורה אחרי שהמלאכים עזבו. יפה, אז מתחצים את הרמב״ם, שבהשכם אמרה בו, שיש לי שולי. אבל עד הרבה. אני מקשה את אותו דבר. למה? בתכלה בתלת, כי נלכו עליה צירה וילדה בן שקראו לו יקבות והיא מתה. זה תיאור המציאות שהייתה, ויש לי כבוד. עוד פעם, כי נלכו עליה צירה, התיאור הזה הוא לא ציור פיזיולוגי. בעיניך הוא לא תיאור פיזיולוגי. בעיניו, כמו שבתכלה זה תיאור פיזיולוגי, ובתלת זה תיאור פיזיולוגי, אז נבחור להצירה את זה. אתה לא מכיר את זה, כי אתה תוכל אחרת. אז אתה רוצה רק להגביל את זה רבי עקיבא, לא אכפת לי, בסדר. תגיד את זה. רק רבי עקיבא אתה יכול להגיד את זה. וגם שם יהיה מי שיגיד אחרת. אפשר להגיד אחרי אותו פעם, אני אביא דוגמה פשוטה, שכשאתה קורא את זה, מתוך הבנה שמסתכלים למעלה ואומרים למטה, מה זה להסתכל למעלה? מסתכלים, לא אכפת להם. מה זה התירוצים המצחיקים האלה? כל דבר אחר, פיזיולוגית, היית יכול לתרץ, וזה היה יותר רציני. אבל זה שאתה הולך לפסוקים, ואתה מביא לי משם שיש עוד שני עצמות, ויש שתיים כפול שתי עצמות האלה, ועוד מפתח, שגם הוא עצם, על מה אתה מדבר? אתה לא מדבר על מציאות פיזיולוגית. אבל אתה חותר באותו חד שאתה תואר על החיים. כי אתה אומר ככה, אני מכיר את המין. אני מכיר את מה? האימפריות שלי היא מוחלטת. וממילא כשאני רואה דברים כאלה, זה לא יכול להיות שהתכוונתם, כי אני יודע שזה לא ככה. לא אמרתי שלא יכול להיות. זה ככה אתה מקשיב. להפך, הוא אומר שיש פה 252 עצמות והוא צודק. הוא לא אומר להם שמה שראיתם זה לא נכון. מה היו העצמות החדשות? הוא רק רוצה לשאול שאלה אחרת. מה היו העצמות החדשות? איפה הם באמת? פיזית. טוב, אם אנחנו הולכים לשאלה של מה זה ה-248 עצמות, יש איזה מאמר נפלא שנכתב בשנות ה-50, שאני כבר לא זוכר עוד שמו, ראיתי את זה פעם לפני הרבה שנים, שזה רופא, מומחה באנטומיה, ורצה לבדוק אם יש 248 עצמות, כי הרי במסכת תועלות יש ממש פירוט. סופרים אותם. ממש סופרים אותם. הוא הגיע למסקנה מאוד מדהימה, קודם כל, שתינוק נולד, יש לו 300 ומשהו. כשבן אדם נפטר, יש לו קצת פחות מ-200. אז הוא שואל שאלה, אז האם יש איזשהו גיל שבו יש 248 עצמות? אז הוא עבר על הרבה מאוד אקס-ריי, כאילו על הרבה מאוד תמונות רנטגן. והגיע למסקנה, הוא עשה על זה ממש מחקר, והגיע למסקנה שגבר בגיל 18 בממוצע, אז יש לו 248 עצמות. אז זה בדיוק תירוץ שהולך גלל. ומה זה ה-252? אין לו מושג, 253? אין לו מושג שבעולם, כך הוא כתב. לא יודע מה זה. לא מוצא משהו. יש שם עודדים בגיל אחר. הוא יכול להיות שזה פשוט גיל אחר. זה מבחינה אמפירית, אנטומית וכו' וכו', שאין כזה דבר 248 בצורה המוחלטת שלו, שאתה תשלוק עכשיו מישהו ואתה תמצא לו. אתה באופן ממוצע תמצא שבגיל 18 יש 248. דרך אגב, למה זה קורה? בגלל שהעצמות של התינוקות הן בעצם סחוס. ולאט לאט הם מתקשים ומתחברים עד שנהיה עם עצמות, אבל זה ממשיך, זה לכן שאנחנו מבוגרים, אנחנו מסתיידים, קוראים לזה.
ואז כל דבר נהיה יותר קשה, גם התנועה יותר, הכל נהיה כי בעצם הסחוסים הולכים כל דבר. יש לו יותר. יש לו יותר. המון המון סחוסים קטנים. המון סחוסים קטנים שמתחברים ומסתיידים הולכים להיות עצם. מה? אני זוכר, יש דברים יותר מזה. לא משנה. עכשיו סתכל על זה. מצטופן זה היו נחדים בפוינט באחד הארצים. הכי הייתי בעולות שלנו מפנה להם, מצטופן, אני מפעיל. שמה הוא אומר? זה עולה לך בדיוק לזה. אני חושב שזה נע בין 300-200. לא משנה, זה לא כל כך משנה. תכלס, מה שיוצא ש-288 זה מספר מבחינה אמפירית, שבמקרה הטוב אתה תוציא אותו בתור איזה ממוצע, בתור איזה משהו, איזה חציון, איזה משהו כזה. אתה לא תוציא אותו באמת, כי למה? כי כל המספר הזה הוא לא נועד לתאר לך משהו אמפירי. גם ה-233 הזה הוא לא נועד לתאר משהו אמפירי. אז באו התלמידים ורצו לשלוק. טוב, אז תבדקו. יופי. ולמה לא יצא לכם? יש לי תירוצים. למה יש לי תירוצים? השיעור של רבי ישמעאל. בראש לא הבינו את השיעור של רבי ישמעאל. נכון. אז הוא היה צריך להגיד להם. בדיוק. הוא היה צריך להגיד להם. בדיוק. למה לא כתוב פה כמו משהו לא אמר להם? שגיע לא הבנתם. אתה לוקח את זה לכמה כיוונים שפשוט לא נראים מסוגיה שם. קודם כל, אז אם 248 זה איזה מספר מטאפיזי, שוב, ברור שהוא מטאפיזי. כל ההקבלות שיש בו. המטען שהמספר נושא, תקפוץ על רגיל שם ישר. אז למה? אז איך הגמרא מביאה את זה? נראה שתלמידי רבי ישמעאל... בגלל שזה מה שרואים למעלה. זה הדמות למעלה, שיש לו 248 איברים, ושסה גידים, וזה שווה תרי"ג, ושזה המון מטען, אבל לא התכוונו מעולם שהדבר הזה אמור להיות משהו אמפירי. נו, אבל... עכשיו בא מישהו, אז עכשיו בא החכה, אוי ברחוכם, ושלק גופה, ושואל אותך, אז איפה כל העצמות שאמרת לי שיש? לא, לא התכוונתי. הוא אמר לא. ברור, בגלל שהוא אף פעם לא יגיד כזה דבר, בגלל שחס ושלום, מה זאת אומרת? כל השיטה חייבת להיות שאתה אומר את הדברים בצורה שזה נשמע, כאילו אתה מדבר פה על המציאות, אחרת אנשים לא יקשיבו לך. אתה חייב להגיד, זה נקרא דברי חכמים וחידותם, אנחנו נגיע לזה. אבל אתה חייב להגיד את הדברים בצורה כזאת, שבן אדם יכול להבין את זה. אם הוא לא יכול להבין, אם אתה תגיד לו, זה מה שאומרים למעלה, אז הוא יגיד לך, אז מי שמעת, מה אני עושה פה? אתה צריכים לעשות אותם עם הקשר. כן? אז מה אכפת לי? לא, אתה חייב לתווך את זה. כן? אבל יש, שככה הדרש הוא כדי להגיד איך אני מתייחס לזה הלכתית, במצב של חוסר ודאות. יש אותו דבר שהם דורשים על פאי, גם כן, שהם מוצאים את זה מהפסוקים, והרמב"ם מסביר למה. נכון. כי הוא אומר ש... נגיע לדברים האלה כשאני מעט המתמטיקה. כי הוא אומר שאי אפשר לרדת לסוף הדבר, ולכן חכמים ראו איך להתייחס לזה. למה? שם זה בעיה אחרת קצת, אבל עוד פעם, אתה צריך להלביש בצורה שאנשים יבינו. הרעיון הוא שאני בא לדון מהפסוקים, איך אני מתייחס למציאות שהיא לא ברורה, מבחינה הלכתית. אני מנסה להראות... ולכן זה לא משנה, הרי כל המדרש הלכה, ובחלקים גדולים לנו זה ברור שזה לא פשט הכתובים. נכון. שזה לא פשט הכתובים, נכון. אלא מה שזה, מה שחזר הוציאו את הפשט, נכון. לאיך להתייחס לזה נכון. מבחינה הלכתית. נכון. או... נכון, נכון, נכון. אז אותו דבר פה. זה בדיוק הטענה. כן, הם דרשו את זה. זה לא פשט של הכתובים, לא על זה דיברו. נכון. מהפסוקים האלה, אף אחד, ששמואל אמר זה ואיוב, אף אחד לא התכוון לספר לנו על אנטומיה, זה לא קשור. אתה יכול ללמוד מזה מה שאתה רוצה, כי בכל דבר, זה פתוח לפרשנות. זה שהוא אומר לך, זו הפרשנות שלי, זה להבנתי, זה בדיוק דוגמה שמסתכל למעלה ואומר למטה. שאין שום דרך להוציא את זה מתוך הפסוק עצמו. גם אם תעשה שמיניות בעבר, איפה תוציא את זה? אולי באיזה גימטריה. אולי ניתן לרב יצחק להסתכל בפסוקים האלה. נמצא כאן שמסתתרים פה המספרים 253 ועוד משהו ועוד משהו. יכול להיות. אבל זה לא משם הם באו להוכיח את זה. זה לא כאילו שכתוב בתורה באיזשהו מקום משהו ברור ומזה הם גזרו. כאן דוגמה מובהקת לדעתי שהם מסתכלים במשהו אחר. הפסוקים מבחינתם בנביא הם מקפצה למקום אחר. זה מה שאני רואה בתוך הסוגיה. לרבי עקיבא למעלה יש לאישה עוד עצם. כן. ואחרים לא ראו את זה. ואחרים לא ראו את זה. ואין לזה שום קשר לאישה שלמטה. אנחנו רוצים שישתקף, אנחנו שמחים שזה ישתקף, אז לא חייב להשתקף. אולי לא בכל דור זה משתקף, לא יודע. המציאות האידיאלית הזאת היא מציאות אידיאלית, היא מציאות של חוכמה הילה. בסדר. זה הדוגמה. בואו נמשיך הלאה. למה אבל יש את ה... יומרה בכלל לחשוב שיש את
אם יהיה מציאות האידיאלית מתקשרת בכלל, שם יהיה רמח, ופה יהיה 12, כאילו. בדיוק. למה בכלל זה נראה קרוב? למה בכלל זה נראה? עכשיו אנחנו נסתכל על הדפים האלה. זה העניין. אז כאן יש לנו כאילו שש דרגות. שאני כבר מסכם את כל התורה כולה על רגל אחד בדבר הזה. שיש את התורה הקדומה, המשל הקדמוני, שזה אלוקות. שזה לא התורה שיש אצלנו, זה התורה הקדומה. שכתוב שגם בשמואל, איך הפסוק עם המשל הקדמוני? כאשר יאמר המשל הקדמוני לרשעים יצא רשע. מה זה המשל הקדמוני הזה? אז ככה הסבירו את זה, שכאן הכוונה, זה החוכמה שלמעלה, שממנה נובלת או יורדת התורה שלנו, או החוכמה של התורה שלנו. והתורה שלנו היא מורכבת מחמישה חלקים, שהם נקראים מעשה מרכבה, מעשה בראשית, תלמוד, משנה, מקרא. זו התמונה של הארי, שהם כנגד חמש המדרגות בנשמה. ומתחת לזה יש את העולמות. זאת אומרת, יש לנו כאן שלישייה של מושגים, אלוקות, נשמות, עולמות. מה עושים מהנשמות? זה מה שהתחלנו איתו את השיעור השני. הנשמות הם בעצם מתווכים בין האלוקות לבין העולמות. זאת אומרת, העבודה שלנו היא לבטות את כל מה שאפשר מתוך חוכמת האלוקות, מתוך האלוקות בכלל, הורדו בדגת הים או בעוף השמיים, ולהוריד את זה לתוך המציאות פה. זאת אומרת, זה אינטרס של הנשמות. זאת אומרת, מה העבודה שלנו פה? לתפוס כמה שאפשר מתוך האלוקות ולתת לזה ביטוי פה. במה זה, איך זה קורה? שני דברים מרכזיים, תורה ומצוות. אז במצוות אמרנו שכאן יש משהו, הוא בעצם נשאר תמיד אותו הדבר, או יש בו מעט מאוד שינויים. והתורה זה הנשמה של הדבר הזה, זה הנשמות ממש. זה הפנימיות של הנשמות נקרא לזה, וכאן יש בכל דור שינויים. יש כל הזמן חוכמה אחרת שיורדת למטה. וכל האינטרס שלנו הוא לבטא משהו יותר בתוך המציאות. לכן אמרתי שגם מסתבר שהמציאות צריכה להשתנות. היא לא יכולה להישאר כל הזמן אותו הדבר, בגלל שיש, נקרא לזה, ראש אחר שם למעלה, שצריך לבטא אותו כאן למטה, והמציאות, נגיד כמו שהייתה לפני 2000 שנה, היא לא יכולה להכיל את הראש הזה. היא לא יכולה להכניס את הראש הזה. למשל, דבר פשוט מבחינתנו היום, שאנחנו יודעים, מושג כמו דמוקרטיה נקרא לו, כן? אז האם יש אצל החוכמה האלוקית כזה מושג של דמוקרטיה? כן, מסתבר לומר שיש כזה דבר. אז כדי שאפשר יהיה להיות דמוקרטי, אז יש טענה מאוד חשובה, חריפה. לא, שיש במציאות. מה? כן, עוד אין, עוד אין, זה בדיוק הנקודה. שיש איזשהו משהו שנקרא, נגיד שזה, עוד פעם, אני מביא את זה בתור דוגמה, לא חייב להיות שזה באמת ככה, תכף נראה דברים שהם יותר ככה. שצריכים תנאים מסוימים בתוך האנושות כדי שאפשר יהיה לממש כזה מין דבר. אתם יודעים מה, ניקח משהו של לגמרי תורני. שכל ישראל צריכים להיות חכמים בחוכמת התורה. האם יכולה להיות מציאות כזו אם כולם צריכים להיות אנשי עמל? האם יכול להיות כזה דבר? האם זה ייתכן? ייתכן כזה דבר? מה? הרבה נצמור לא יוכל לצירות. אז אומרים שבזמן של אחד המלכים, מי זה היה? זכיהו. בדקו מדן באר שבע, וטוב. אבל התורה שם... אז למדו, סמכם ולמדש. כן, אבל יכול להיות שכולם ילמדו שולחן ערוך. אז אצלנו יש כזה מין דבר, שמשתדלים שכל הילדים יוכלו לבית ספר, אז יש משהו דומה לזה. אבל האם באמת כולם חכמים בחוכמת התורה? לא. איזה תנאים צריכים להיות בעולם כדי שכזה דבר יתקיים? אז מקודם אמרתי שאולי בזמן הרומאים אפשר היה. למה? כי היו עומדים זרים ורואים צונחים, ולכל אחד היו 2,700 עבדים, ואם היו לו 2,800 עבדים, הוא יכול להקדיש את כל החיים שלו בשביל ללמוד. 2,800 זה יצא. 4 כפול 700, 2,800. בזמן הרומאים היה עבדות בעולם. אז היה סביר, עוד אפשר היה... אבל היום אין עבדות בעולם. למה? כי אנחנו חושבים
שצריך גם להתקיים עוד משהו, שבצלם אלוקים עשה את האדם, לכן זה לא מתאים שתהיה עבדות. נכון, היו זמנים שזה דילגו על החלק הזה, לכן הם לא עבדו על הצלם אלוקים, הם עבדו על משהו אחר. על מה הם עבדו? על זה שאנשים יהיה זמן חופשי, אז היו עבדים. האם יכול להיות שבזמן שלנו אנחנו נהיה חופשיים לגמרי שכולם יתעסקו רק כמו שהרמב״ם מתאר? כן, ולא צריך עבדים בשביל זה. זאת אומרת, כל התנאים האלה שאני מגלה עכשיו שסיליקון יכול לשמש אותי בתור מוח נקרא לזה, ויש לי חשמל שזה הנפש, ויש לי כל הדברים האלה פתאום, מאיפה זה בא? אז אומר, יכול להיות שזה היה לפני 2000 שנה. יכול להיות, אני לא יודע, אני לא היה שם אף אחד שיבדוק. אין לנו שום סימן שמישהו בדק גם. אבל זה שיש לי את זה היום, זה בגלל שאני מנסה היום כנראה, ואני צריך להיות מספיק חכם, להבין מה השם, איזה חלק מהחוכמה העילה הזאת, מהמשל הקדמוני, עכשיו מנסה לרדת להתבטאות בתוך המציאות. ולכן אני מסתכל הרבה מאוד על המציאות ושואל מה המציאות גם מאפשרת. כן? אני לא רק מסתכל על זה ברובד של מה אידיאלית הייתי רוצה. אבל שאידיאלית אני רוצה הרבה דברים, אבל המציאות לא בנויה לזה כרגע. לכן, אני חייב להכיר את החלק האמצעי הזה, מעשה מרכבה, מעשה בראשית, תלמוד, משנה, מקרא, להכיר בנפש שלי מה שייך כעת להוריד מלמעלה, להחדיר אותו למעלה. כי אני הממוצע המחבר. אני צריך, זה החסידות בעצם. החסידות כאן זה איזה מין ניסיון לרדת לסוף נפשו של האדם, כדי להבין מה הוא צריך היום בכלל. מה הוא מסוגל לתווך. איזה דברים הם מחברים לו את שני המימדים האלה, כן? כי אם היום, למשל, אני אגיד, זה שיחה די חשובה של הרב שמדבר על זה, שהסימן הכי חשוב לו לגאולה, אולי הסימן הכי חשוב לו לגאולה, שתורת הנפש הפכה להיות עניין מרכזי. זאת אומרת שרוצים היום אנשים עסוקים בנפש שלהם, ולא רק שהם עסוקים בנפש, אלא הם מחפשים איפה זה בתורה. אפשר להגיד במידה רבה שכל מה שהחסידות עשתה, זה בעצם לגלות שגם במימד של הנפש, כאילו התעסקות עם הנפש, כמו שאנחנו קוראים, פסיכולוגיה, לתורה יש המון מה להגיד. לא רק שיש לה מה להגיד, יש לה הכל להגיד. אבל איפה, למה לא דיברו ככה לפני 1000 שנה? למה לא דיברו ככה לפני 300 שנים? כי זה לא היה חלק ממה שהדור היה צריך. זה לא, הנשמות שהיו אז, האנשים שהיו אז, זה לא היה התיווך שלהם, זה לא היה העניין שלהם. אבל היום העולם הוא מוכשר לזה, זה מה שצריך. זה כמו, יש לך גם בעיות, חלק מהמציאות זה גם הבעיות שיש במציאות. פעם לאנשים לא היה דיכאון. למה לא היה להם דיכאון? לא יודע למה לא היה להם דיכאון, אבל לא היה. לא היה זמן לזה. לא היה גם, הרבה דברים שהגיע. אז אם המודרנה באה לי כל מיני מחלות חדשות, בסדר, המחלות האלה זה בגלל שכאן יש לי אמירה מהמציאות שאני צריך להוריד מלמעלה עכשיו את הפתרון של הדברים האלה. כי המציאות מבקשת את הדבר הזה. אז זה על רגל אחת, התרשים הזה, זה כל התורה כולה על רגל אחת. זאת אומרת שהנשמות כאן שבאמצע, שזה נשמות ישראל, הן המתווכות בין שני המימדים האלה תמיד, בכל דור. אלא מה? שההבדל הוא שבדורות הראשונים של החכמים, של הנביאים, שם היה תיווך באופן, נקרא לזה, מודע. זאת אומרת, הם ידעו להסתכל ממש למעלה, ממש למעלה, ולהוריד את זה למטה לתוך הצרכים שלהם. אם כי שהמציאות הייתה מאוד מאוד מנוונת, אז אפשר להגיד, יחסית למציאות שלנו, שהיא הרבה יותר מורכבת. ובדורות שלנו אנחנו משתמשים, כיוון שאין לנו, לרובנו, אין גישה ישירה לחוכמה העילה הזאת, לתורה הקדומה, אז אנחנו משתמשים במה שהם פיתחו בשביל להוציא מזה את השבבים של מה התורה הקדומה. כן? אז זה הכל על רגל אחת, ולכן יש לי אינטרס, זה מה ששאלת, כן? של מה, למה אני כל כך רוצה שהמציאות, כן, איזה אינטרס לי יש לי שהתמונה העליונה של הגוף של האישה ירד למטה לפה? מה אכפת לי? אז אומר שהתמונה העליונה הזאת, עוד פעם, אם אני אתייחס לזה רק בתור איזשהו, האישה האידיאלית היא ככה, אז פספסתי את הנקודה, בגלל שאנחנו לא עוסקים באיך זה שם. אנחנו שואלים, מה זה משנה פה במציאות פה? ההורדה שזה חייבת להיות פרקטית, היא חייבת להיות איזה משהו שמשנה פה איזושהי מציאות מסוימת. עכשיו, להגיד לך היום מה זה משנה, אני לא יודע.
אני באמת לא יודע. אני לא יודע אם אי פעם הגענו כבר לאיזו הבנה מה זה הדבר הזה. לא תפסו. לא תפסו. מה חסר בתיאור של זה חסר? כך מושג כמו בית המקדש, בסדר? שצריך להיות בית להשם. הרבה הנביאים מדברים על זה וכו'. איך יכול להיות שהיו הרבה דורות שהסתדרו בלי זה? יש מי שאומר, תפיסה שלו, שזה עולה, אין, העולם הוא חסר, הוא פגום, הוא מסכן, הוא אומלל, והאנשים הם חסרים, אבל... אבל אתה מבירות, אבל זה כן. מה? בסדר, זו תפיסה, נקרא לו, היסטורית, רציונליסטית, כן? התפיסה הרוחנית באה ואומרת שהיו דורות, כמו הדור שלנו גם עדיין, שלא צריכים את זה כי הם לא עובדים על זה. זה לא הדבר שעליו הם עובדים. זאת אומרת, כמו שהיום אני חושב שהם מבינים, אם היינו רוצים, כבר היה. אם היינו רוצים, כבר היה. סימן שאנחנו עוד לא רוצים. ולמה אנחנו לא רוצים? כי זה לא העבודה שלנו. אולי זה חיים שאנחנו רוצים. אתה יכול לקרוא לזה איך שאתה רוצה. לא, אם יש דור שעובדים עבודה... כל אדם שנפלו בגלל שלא ביקשו את בניין בית השם, הגמרא שמה, אז אנחנו מבינים מנה ש... בסדר. מצווה לבקש, כאילו... תבקש, אבל אין. בסדר, גם אם תבקש עכשיו, לא יהיה. כי כולם צריכים לרצות. אתה מבין זה שזה לא יעזור שם. זה תעבולה שגם אתה תבקש וגם הוא יבקש. אני מוכן לבקש, גם כל מי שבא בחדר מוכן לבקש. אבל אנחנו יודעים שאנחנו לא רוצים עדיין. בסדר, בינינו אנחנו יודעים את האמת הזאת. למה אנחנו יודעים את האמת הזאת? אנחנו יודעים שאנחנו לא בן יוחיד. כן, יש פה עוד כמה וכמה יהודים, והם לא רוצים. וכמה שאני אסביר להם, הם לא רוצים. ואנחנו יודעים שזה לא ילך בכוח, זה לא ילך, שום דבר כאן לא ילך בכוח. אז מה אני מבין? אז אני יכול להתייחס אל עצמי שאני אחד שחי בחטא. ואוי ובוי לי, ועל הלייב וזה בשמה ירדתי לעולם. חבל על החיים שלי. לא חבל על החיים, אבל... חבל, בגלל שאני לא שלם. בגלל שרוב המצוות אני לא מקיים אותם. עולם לא שלם. אז בשביל זה, באריזה ואומר, זה לא נכון. זה לא שאני לא שלם. כל אחד, כל תקופה של חיים, יש לה את העניין שלה. וזו הסתכלות אחרת לגמרי, גם מבחינה היסטורית. נכון. מה זה אני אשלים את זה? שהגלגול הזה הוא שלם בלי זה. הוא לא צריך את זה. הוא חי איך שהוא חי. יש לו את העניינים שלו. ומה אני אגיד על הדורות שכבר... זה לא שאלה אצלם אם הם יעשו או לא יעשו. לא עשו. לא היה. אז הם לא היו שלמים? אז הם לא היו שלמים. אז הרמב״ם היה... אז נגיד שאני נמצא בארץ ישראל, אז אני יותר שלם מהרמב״ם? לא מסתבר, לא יכול להיות. בצד הזה? לא. זה רב לא שלי, זה בגלגול אחר. בסדר, אז אתה חייב להגיד גלגולים, אתה חייב להגיד משהו. אתה לא יכול להשאיר את זה ברמה שכל אחד הוא חי רק את הרגע הזה. אלא יש לי המון המון תקופות, אני פה אני ככה, פה אני ככה, פה אני ככה, הבעל שם טוב לא רצה את זה בכלל, הוא אמר, איך שאתה חי עכשיו, זה שלם, זה השלמות שלך. אתה לא צריך... לעשות את החשבונות של מה שהיה, כן, נכון, אבל גם כל הדור כולו, אם עכשיו הוא לא עסוק בדבר הזה, כמו שהיה דור שהתעסק בלכתוב את הגמרא, ואני לא חסר כי אני לא כותב גמרא, זה לא קשור אליי, זה לא העניין שלי. בדורות שהרובם עבדו עבודה זרה, זה היה עבוד את השם שלהם? לא, זה, יש גם חטאים, יש גם דברים שהם לא בסדר, אני מדבר על דברים שאתה לא יכול לעשות אותם. זה שאתה עושה חטאים, אתה עושה חטאים. אז אולי זה שלא מבקשים מקדש דם חטא, לא כמו... יכול להיות, אבל אין מקדש. זו מציאות. יכול להיות שזה לא בסדר וכו' וכו' וכל מיני דברים. אני לא מכיר שזה חטא, אבל לא מכיר שזה לא תעשה בתורה וגם לא בחז"ל. זה לא תעשה, אבל... זה לא חטא. זה לא חטא, בוא נראה. אתה יכול להגיד על זה הרבה דרשות, הרבה דברים, זה לא חטא. זה מציאות שחסרה כרגע, לא צריך אותה כנראה. לא צריך אותה. למה לא צריך אותה? בגלל שזה אין לי. לא, בגלל ש... מה זה? עוד פעם, מה זה? אין לי אלא מה שאני רואה. אני לא חסר בגלל שהדבר הזה לא נמצא. כרגע אני לא חסר. לפחות מה שלמדנו עד היום, יכול להיות שתגיד שאנחנו חיים גם כדבורים בודדות וגם ככברת. אז ככברת אנחנו במצב על הפנים, וכדבורים בודדות אנחנו... צבעים ומבסוטים. להפך, מי שבעיקר סובל מזה היום, זה היחיד. עוד פעם, מן הסתם שהכברת לא לקויה, בצדים מסוימים היחידים גם, אבל שוב, הרמב״ם היה צדיק מושלם, ובעוד איך נקרא לזה, המרכבה של כנסת ישראל קרטעה מאוד בדוח שלו, בביטויים שלו. זה כל הזמן לא קרטעת.
היא כל הזמן, לכל הדורות היא מקורטת, וכל דור היא מקורטת באיזושהי סיבה. בגלל שאי אפשר לראות את התמונה כדי להתמקד ככה, אתה צריך להבין שכל דור יש לו את העניין שלו. זה לא חשבונות שמיים. אם התורה משקפת את כל החוכמה העילה, וזה לוקח זמן עד שזה יורד, לא יכול להיות שהכל ירד בבת אחת. זאת אומרת, אתה לא תמצא... אבל אז זה כבר לא יהיה... קודם עשית את ההבחנה על המצוות. כבר לא יהיה באמת עולם במשמעות שלה. קודם עשית ההבחנה על המצוות. אמרת שנברך בורא פרי אדמה, אנחנו נברך בורא פרי אדמה תמיד. השינויים הקוסמטיים, אם אנחנו אוכלים גזר חי או גזר מבושל, זה בתוך המערכת, ובמובן זה אתה אמרת בצדק שאין שינוי בסיסטמה של המצוות. היו תקופות שיהודים דיברו... ספרדית. רוב היהודים בעולם דיברו ספרדית, רוב היהודים בעולם דיברו לטינית, רוב היהודים בעולם דיברו בבלית, ארמית, אקדית, לא יודע מה הם דיברו. התפיסה היא שבאותם דורות ביררו את השפות האלה. לא התעסקו עם... היום לא צריך כבר, גמרנו עם זה. זה לא צריך לציבור. אין מצווה בתורה לדבר לטינית, אין מצווה בתורה לדבר ספרדית. יש מצווה, אני לא יודע, מה לעשות? זה נקרא, נכון, זה שני רמות שונות, אבל זה עדיין אותו רעיון שאני מוריד דרך ההתלבשות של השפות האלה את החוכמה העילה. והיה תקופה שהיה צריך את זה, אני לא צריך לחזור את זה. אין לי מה לחזור את זה. הנביא אומר שעם השם הם ארצו, אם השם הם ארצו לצאו זה חילול השם. זאת אומרת, היו תקופות שהמציאות הייתה סוג של חילול השם. זאת אומרת, המציאות היו קיום יהודי במבל היה חילול השם. כי ככה אתה שבוכו ניבט, עונש או... הבשלת תהליכים, או זו המציאות מה שצריכה, או כי זו הדרך להוריד מציאות מתוקנת יותר, כל היסטוריה זו יש תכניסת נכונה פה. אבל לומר שזה לא... היו תקופות שהיהודים... נגיד זה, אני אשאל את זה בצורה אחרת. כשאנחנו נגיע לסוף, מה נגיד? שכל מי שהיה... נגיד שאצלנו ייגמר הכל, זאת אומרת, נגיד שכל מי שהיה לפנינו היה חוטא. לא. אז מה נגיד? אנחנו ננסה לגבי ענק. בסדר, אז זה בדיוק הכוונה. שזה אין פה עניין, צריך לצאת מה... לא לך מחלק בו. מהצורת דיבור הזאת, כאילו של חיים בחטא או בחיסרון וזה, צריך להבין שיש כאן שלבים של הורדה של המציאות האלוקית לתוך העולם. ואין מה לעשות, יש לזה תהליך. האם היה אפשר לקצר את זה? כן, אפשר היה לקצר את זה. זה ברור, אפשר היה לקצר את זה. אבל ברגע שיש איזשהו שלב, השלב הזה הוא שלם. זה לא משהו. הוא מה שרוצים. אני כבר לא יודע לתפוס לך במיליון, זה ממש לא מה שרוצים קודם. למה? לא אמרתי. מה אמרתי? עכשיו דיברת כמו הרב קוק. בסדר. מה שהרב קוק שם אמר? לא, בסדר. דרך אגב. יש פה תהליך. שהוא ארוך, חלק ממנו חטאים, חלק ממנו נפילות. כבר הכל משהו. אני אתן דוגמה אחרת. אי אפשר להגיד. אני אגיד את זה לחיוב. שהיו תורות ש... נגזר עלינו לדבר יוונית כדי להעלות את הניצוצות של היוונית. אתה תגיד את זה גם על דור שחי באווירה מסוימת, כי הוא צריך להעלות את הניצוצות שיש בה. בדיעבד? ודאי שכן. ודאי שכן. ודאי. מה השאלה בכלל? הרי אומר על שמשון. במיוחד אם לא בחרת את זה, אבל זה עניין עכשיו. אבל רציתי עכשיו להגיד את זה... נטייה אחד מינית זה בחירה? רציתי להגיד את זה... או, בדיוק עכשיו היו שני שיעורים על זה, אבל... נדון בזה, לא עכשיו. אבל בוא נגיד זה לחיוב רגע, שנייה לחיוב. לחיוב זה כמו ששאלו את האדמו"ר הזקן, מה פתאום החסידות מרשה לעצמה ככה לגלות את כל ה... מה זה החסידות? מאיפה הבאת את זה? מאיפה הבאת את כל ההבנה הזאת? מאיפה הקבלה הביאה את כל ההבנה שלה? אז מה, ברגע שיש זמן שהדבר הזה צריך להתגלות, אז הוא מתגלה. ולמה הוא מתגלה? בגלל שהמציאות צריכה אותו כבר. גם בתורה, לא עוד פעם, זה לחיוב, לא למה חסר, אלא למה נוסף. אז אפשר לשאול, אז הראשונים שלא ידעו חסידות, אז היה חסר להם בתורה? לא חסר להם שום דבר. אבל היום, אם זה כבר גלוי ואני לא משתמש בזה, אז חסר לי. זה כבר באופן פרטי, אני מחליט אם אני רוצה או לא רוצה להכיר את השפה הזאת. כן? אם בן אדם היום מתעלם מהשולחן ערוך, אפשר לבוא להגיד, השולחן ערוך היה הדבר הכי היום שקרה לעם ישראל מבחינה תורנית. יש כאלה. אני קורא כל היום מאמרים כאלה, שזה הדבר הכי נורא. עכשיו, הספר החדש של מיכאל אברהם, זה חלק גדול מהטענה שלו. קרוב משפחה שלך? לא. כי מאוד מתאים לו להיות איש כזה. מיכאל אברהם. התחלתי לקרוא את הספרים שלו בשבת, זו עכשיו שלושה כרכים. אפשר להגיד שהוא חכם, הוא לא מייגע. הוא עושה את זה מאוד יפה, הוא כיף לקרוא את זה. אבל זה ארוך, זה מאוד ארוך.
אבל שם, בין הדפים הראשונים, הוא אומר, האסון הכי גדול של עם ישראל מבחינה תורנית, זה השולחן ערוך. הוא אומר, אני יודע שהרבה אנשים לא הסכימו איתי, וכו' וכו', זה קשה לשמוע את זה, בסדר. עוד פעם, אם השולחן ערוך היום לא מתאים לך מאיזושהי סיבה, אני יכול להבין, מילא. אבל לבוא ולהגיד ששם לא היה צריך את זה, זה כבר עקום. כי זה בדיוק מה שיוצר, זה מה שהיה צריך באותו דור, כדי להוריד את החוכמה האלוקית עוד קצת למטה, לאיפה שהיו צריכים באותו דור. לא נוצרו פספסים. אני חושב שיש שינוי קצת בין מה שהרבה שלהם מסביר על הדורות של התנאים והמוראים, לבין איך שאנחנו מסתכלים, איך שהחסידות מסתכלת, איך שהם היו ראו למעלה מה שקורה למטה, והסדר, מאז הם ראו למעלה, הם הלבישו למטה. כן, נכון. הם ראו למעלה והלבישו למטה בדבר הלבישו. כן, ואנחנו לא. ואנחנו מה... אנחנו לא יכולים לראות למעלה, לכן אנחנו מפשיטים את הרבה הסדר. מה הסדר שלנו? כן. מה הסדר של החסידות? היא סדר שאנחנו רואים למטה, ואנחנו מסדרים את התורה לפי מה שצריך עכשיו בעיניים שלנו שלא רואות למעלה. זאת אומרת, אנחנו מחפשים בתורה את ה... את המצב המתאים, כאילו את ה... את המענה לבעיות שיש לנו. את המענה, זאת אומרת, מה שהיו אומרים שאצל חסידים, שנביא אומר מה שיהיה, ורבי מה שהוא אומר זה יהיה. זאת אומרת, יש התהפכות, יש התהפכות של התנועה. קצת קשה לי באמירה הזאת, אבל נעת אתה נשאיר אותה, בסדר? טוב, בואו נראה איך זה אצל הרמב״ם. יכול לא נספיק את הרמב״ם. בואו ניגש ל... למאמר יציאת מצרים. אתה הקלדת. הוא הקליד, אביו כתב את המראים חומותי. אתה הקלדת. אז זה מאמר יציאת מצרים של רב אייזיק מהומיל. רב אייזיק מהומיל. הוא המשכיל הכי גדול בחסידות. יש לו הסברים מאוד מאוד קשים, אבל הוא אומר דברים שקשה מאוד למצוא אותם באיזשהו מקום אחר. למרות שהכל מבוסס על האדמו"ר הזקן, אבל קשה לתפוס את זה אצלו. אז הוא שואל גם את השאלה, להבין קצת העניין, פרק י"ב, למה לא היה, בכל אופן לא היה לי, רציתי להדפיס לכם מפה, שזה כתב מרובע, עם הערות, ומרובע מקומות. אני לא מוצא את זה. אני אמצא את זה. יש לך את הקובץ? בכל אופן, זה כבר עם הגעה והערות. להבין קצת העניין למה לא היה מועיל להם תוספת שפע על ידי מלאך ושרף. כי מלך מלכי המלכים בכבודו ובעצמו דווקא, הוא הוציא אותם ממצרים, ולא כבר היה להם מבחינת הערת אורמה, הציל ברוך הוא בירושם אבותינו, מה תבסס להם, אתה בתגלות זו. יש להבין תחילה קצת בדרך כלל עניין התורה שנתן לנו במתנה, והמצוות אשר קידשנו בהם. טוב, אז עכשיו אני אדלג. קשה לדלג, אתה צודק. אבל אין לנו זמן. אז אני מדלג לבחינת חוכמה שבנפש, הוא הכוח שיש בנפש להכיר אותה החוכמה. אתם יודעים איפה זה? בשורה של שתי האורות. בין שתי החורים. לא, עוד אחד אחורה. אמנם יש בחינת עולם של הנפש. יש לכם את זה? מעל ה... מהלכות. עונם יש בחינת עולם שנה נפש, וכל מה שיש בזה, יש בזה. יש בחינת חוכמה בעולם, ויש בחינת חוכמה בנפש. כן, יש התאמה ביניהם. חוכמה שבעולם הוא בחינת החוכמה בשכל שיש בכל מציאות. כמו חוכמת הניתוח, שיש חוכמה גדולה בזה. ואף אם אין מי שמכיר החוכמה מכל מקום, שכל גדול וחוכמה גדולה היא הסדר הזה בגוף האדם. וכן הסדר בתכונת הגלגלים, שהיא חוכמת התכונה, שגם אם לא יש מי שמכיר אותה החוכמה, מכל מקום שכל וחוכמה גדולה, היא סדר הגלגלים באופן שם. זאת אומרת, הוא אומר, יש איזה חוכמה, איזה סוג של חוקיות, או שכל בתוך הטבע. וכן בסדר כוחות הנפש, בכל פרטיה, מסודר בחוכמה גדולה, כמו שכתוב, אשר יצר את האדם בחוכמה.
וכן בסדר עולם המלאכים והכיסא, הכל בחוכמה גדולה, אף אם לא היה מי שמכיר אותה, כמו שכתוב, כולם בחוכמה עשית. ובחינת חוכמה שבנפש, הוא הכוח שיש בנפש להכיר אותה החוכמה. אף אם לא למד עדיין לימודי החוכמה. כידוע, שיש מי שליבו נוטה ומכיר סברות ענייני הרפואה, ויש מי שליבו נוטה ומכיר סברות ענייני הניתוח והחשבון וכדומה. זהו נקרא בחינת חוכמה שבנפש. זה ההכנה שיש מצד האדם כדי להבין את החוכמה שבעולם. וידוע שיש למד בית נתיבות חוכמה. ספר היצירה מתחיל עם זה שיש 32 נתיבות של חוכמה. והיינו בחינת למד בית מיני חוכמה שיש בעולם. כמו תכונה והנדסה וניתוח ותשבורת ורפואה וכדומה. והנתיב הראשון הוא הכולל כולם. כלומר, שהוא עניין השכל והחוכמה שיש באמצעות החוכמה. כמו כל דבר שיש באמצעותו חוכמה ושכל, כמו שכתוב, כולם בחוכמה עשית. מה הוא רוצה להגיד? שהיא, הנתיב הראשון הוא כולל את כל החוכמות. זה בעצם כוח המשכיל, מה שאנחנו קוראים לו שיש כוח של השכלה באדם להכיר את כל החוכמות. כל אחד אחרי זה נוטה לחוכמות אחרות, אבל באופן כללי יש כוח כללי באדם. על כן גם החוכמה יש שכל בחוכמה במציאותה, והיינו הכוחה שהיא עצם החוכמה של כל החוכמה, הוא כמו חוכמה יולית וחוכמה פשוטה, ואינה כמו שאר מיני החוכמות שהן חוכמות שמציאות דבר זולתה. ושאי אפשר לומר שכמו כן נתיב הראשון הוא חוכמה של מציאות החוכמות, שאם כן הוא כוכח היה צריך להיות עוד בחינת חוכמה שמציאות אותה חוכמה, כי הכלל גדול שהכל בחוכמה נעשה ונמצא, זאת אומרת זה קצת דומה להוכחה שלא יכולים להיות שני בני אדם אותו הדבר, אלא על כוכח הנהל שהנתיב הראשון הוא בחינת עצם החוכמה של כל החוכמות, שכולם נמצאו מאין ויש, וכולם נעשו ברצוננו לומר, כל החוכמות הם נעשו בחוכמה זו של נתיב הראשון. ממילא מובן מזה, שהנתיב הראשון מלמד בית נתיבות חוכמה שבנפש הוא דבר אחד ממש עם הנתיב הראשון שבעולם. ואינו כמו שאר נתיב חוכמה שבנפש. זאת אומרת, אם יש חוכמה כזאת, נתיב הראשון בנפש, יש את זה גם בעולם. ואינו כמו שאר נתיב חוכמה שבנפש, שהם להכיר סברות אותה החוכמה, שאם כן הדר הקושי לדוכתה, שצריך להיות חוכמה ושכל בכוח אותה הסברה, ומידה לפי הכלל הנה שכולם חוכמה עשית. וזהו שאמר אדמור, כלומר הוא מתכוון לאדמור הזקן, שהסימן של מי שיש לו כל הלמד בית נתיבות חוכמה, הוא שבכל חוכמה שיעסוק בה ימצא בה חדשות תכף ומיד. ניתוח, כל זה, תכף ומיד. אה, שם זה, כן. טוב, תפח מש. בסדר, זה תכף ומיד. והיינו לפי שיש בו בחינת עצם ומקור כל הנתיבות ודי למבין. זה נקרא החכם השלם. זה השם אחר של החכם השלם. זה החכם שעליו דיבר רבי יצחק הרמה, העקדת יצחק. שבכל דבר שהוא לומד, הוא מיד מרגיש את החיסרון שלו, ולכן הוא מיד מתמלא בחדשות. זה כל פעם נהיה לו משהו חדש. הוא כמו כוח התהום שבמעיין, שהוא נובע מעצמו ואינו מקבל מזולתו, ולכן הוא נובע בתמידות. ועל דרך הרוב, אנשים כאלה שיש להם מדרגת הנתיב הראשון לחדש בכל דבר, אי אפשר להם להיות פנוי ממחשבת חוכמה ושכל כידוע, וכל זה מטעם הנהל. זה גורם זה נביאת המוחים. כל הזמן שתגיע. הוא חייב לעשות משהו כדי לעצור את הנביאה, או כדי להכיל אותה. מצד שני, הנה אמרו, אין חכם כבעל הניסיון. זה נשמע כמו איזה מאמר חזלי, אבל זה לא. הכי קדום שאביו מצא, זה החידושי חתם סופר. הכי קדום שמצא. בכל אופן אומרים את זה, אין חכם כבעל ניסיון. כלומר, שעל ידי הניסיון, נעשית החוכמה ברורה אצלו יותר הרבה ממה שנתבררה לו על ידי החקירה. זאת אומרת, יש חקירה, שזה התיאוריה, ויש את הניסיון, שזה האימפירי נקרא לזה. ונעשה את הכרתו בחוכמה יותר שלמה וחזקה. כמו דרך משל, שמושג מצד החקירה שיש בכל דבר ארבעה יסודות, מהם מורכב הנמצא. ואם על ידי מלאכת הכימיה יחלק הנמצא, להוציא ממנו אש, רוח, מים, עפר, כל אחד בפני עצמו, ועל ידי זה יהרס מציאות הנמצא לגמרי, אז יתברר ביותר שהנמצא מורכב ארבעה יסודות. והיום אנחנו ניקח את זה ונפרק את זה ליסודות אחרים, כן? ובזה הניסיון החושי, נעשה את הכרתו שלמה יותר וברורה, כלומר צלולה, שאין בה עוד שום תערובות החירות בעצמה או לבוש על גבה המעלים או מחשיך אורה. ואז בן אדם באמת מבין למה הוא מתכוון. שאילו קודם הניסיון, אף שהבין והכיר בהוכחות רבות שהוא כן, הוא הכיר את התיאוריה יפה, אבל לא היה חזק הדבר אצלו כל כך. ואולי יש דרך אחר בסילוק תלונות ארוכות נגד ספרה זו. זה המשפט הזה היה נכון עד המדע היום. למה? כי היום גם אחרי שזה הוכח בריאות מדעיות, אז... לא, אנחנו לא מדברים על
על האם זה, האם זה באופן כללי משהו שראוי לכתב בספר. אנחנו מתכוונים שמתברר אצל הבן אדם, חוכמה ברורה, הכוונה שמתברר אצלו איך הדבר הזה באמת עובד. זה לא רק העניין הזה של ההוכחות, אלא עיקר מה שהוא רוצה לבוא ולהגיד ש... שיש לי אפליקציה של התיאוריה הזאת. ראיתי שזה עובד, זה נכון. כן, אבל היום, גם אחרי שיש לתיאוריה, ראיתי שהאפליקציה שזה עובד, אז בדור אחר כך בואו להגיד לו. ברור, ברור. שזה אחרת. 100%, אבל לי עצמי עכשיו, שאני לקחתי את זה, זה ברור לי. לבעל הניסיון זה עובד, כן. ברור. זה נקרא אין חכם כבעל ניסיון. החוכמה שלי מתבררת מתוך הניסיון. מה שאין כן, כשבא בניסיון בחוש ראות עיניים הגשמיים, אין ספק נופל בזה כלל ונראה לעין שהוא כן, ואין עוד ואי אפשר להיות באופן אחר. וכן, כשמצווה החכם לעשות איזה דבר בסדר זה, אז יש עכשיו שהוא מרצה באוניברסיטה, והוא החכם. הגם שאצל החכם עצמו נתבררה החוכמה בניסיון וברוריי, אף אל פי כן, כשבא בדיבורו, הרי חומר האותיות מעלימים אור חכמה שלא יאיר אור בהירותה בעצם החכם למקבלים. אז הסטודנטים, הם שומעים, הם רושמים, אבל הם עוד לא ניסו. וכל זמן שעוד לא ניסית, אז זה לא לגמרי ברור לך. אתה חושב שאתה מבין, אתה לא מבין לגמרי עד שלא תעשה את זה בפועל. ואינם רואה אצל המקבלים עד שיעשו כן ויראו לעין הרשמי שכן הוא הנכון, ואי אפשר להיות בעניין אחר, שאז תתברר גם אצלם. אבל כל זמן שלא יראו ויעשו בפועל ממש, ויראו שכן הוא, ובואר שאין החוכמה ברורה עדיין, שראה החוכמה היא הסדר לעשות. וכשלא נעשה עדיין, הרי בהכרח אפשר להיות באופן אחר, וזהו האחירות וקליפות החוכמה, שברורה הוא מה שאי אפשר להיות בעניין אחר כלל. עכשיו אנחנו רוצים להבין מה זה התורה. ומעתה יש להבין למעלה שאמרו חז"ל להסתכל באורייתא וברא עלמא. שמובן מזה שחוכמת מעשה בראשית אינה חוכמת התורה. טוב, מעשה בראשית זה לא חוכמת התורה, קודם כל. למה? כי הוא הסתכל בתורה וברא התורה. ורק שנסתכל בה בחוכמת התורה. ועשה בחוכמה דמעשה בראשית שהיא הסדר בירה מקביל לעניין חוכמת התורה. וכלומר, כלומר שהעולם אמור לשקף, המעשה בראשית אמור לשקף את החוכמה התורנית הזאת. כלומר, שתוכל להתקיים בו חוכמת התורה ומצוותיו. זאת אומרת שיש אפשרות לגלות את החוכמה הזאת של התורה בתוך המציאות. וכמו שכתוב במקום אחר שלעתיד לבוא יהיה מציאות העולם, רק ממה שנעשה בו תורה ומצוות. שזה אמירה ממש, מה זה? אבל זה בדיוק הכוונה של עולם הבא. זה בדיוק ההגדרה. מה יישאר בעולם הבא? עולם הבא לא מדבר על עולם של נשמות. מדבר על עולם הבא הגשמי פה. יישארו רק הדברים שנעשו בהם תורה ומצוות. כי מה הוא רוצה להגיד? הוא אומר, כולם בחוכמה התבררו. מה זה כולם בחוכמה התבררו? לא אמר את זה, אני אגיד את זה טוב. שהמציאות מתבררת איזה חלק הוא נצחי ואיזה חלק הוא לא נצחי דרך תורה ומצוות. זאת אומרת, אותם דברים שלמשל, אני עכשיו מסתכל בצמח, כן? תחת המיקרוסקופ, ואני מגלה שיש שם הקלורופלסט. ועכשיו הקלורופלסט הזה, האם יש לו איזשהו קשר לחוכמת התורה? אם אני רוצה שיהיה קלורופלסט בעולם הבא, אם אני לא אחבר אותו חזרה לחוכמת התורה, הוא לא יעבור את המסננת הזאת שנקראת המעבר בין העולם הזה לבין העולם הבא. כן? החלק של החיים שלי שיהיה נצחי, זה החלק שבו התעסקתי בתורה ומצוות. כן, דרך אגב, להתפרנס זה גם מצווה. להתפרנס את המשפחה שלי זה גם מצווה, זה גם יישאר. אבל העבודה שלנו לברר את המציאות, הכוונה שלה זה לראות מה מתוך התורה יכול לחול פה. ומה שלא ייפול לצד. הוא לא יישאר. מה? מצילים את העולם. לא הבנתי. אז מצילים את העולם. כן. זה נקרא כולם בחוכמה התבררו. זאת אומרת, זה שאני לוקח, אני מסתכל על המציאות כאן, ושואל מה כאן קשור לתורה ואיך זה קשור, אני בעצם נותן לזה נצחיות. כמו שכשאני עושה מצווה. יש רק במצווה זה פעולה, ובתורה זה בעיון. זה בחישוב, בהסתכלות. אני נותן לזה בעצם את המציאות הנצחית שלו. עכשיו, מישהו יבוא ויגיד, אבל הצמח הוא צריך להישאר צמח. איך יעבוד צמח אם... אז הוא אומר, כן, אתה יודע מה... לכן, מתי יתחיל העולם הבא? אחרי שאתה תקשר את כולו חזרה לתורה. כי העולם הבא זה שמתלבש בתוך המציאות שלנו לגמרי, ההבנה הזאת של מה התורה רצתה, התורה הקדומה, הסתכל בתורה, וברא את העולם
שהוא הכין את זה בצורה כזאת שאני אוכל לתת לעולם הזה קיום נצחי, אבל זה עובר דרך הנשמות, זה עובר דרך הפעולות שלנו. ועשה בחוכמת המעשה בראשית שיהיה סדר בריאה מקביל לעניין חוכמת התורה, כלומר שתוכל להתקיים בו חוכמת התורה ומצוותיו. כמו שכתוב במקום אחר, שלעתיד לבוא יהיה מציאות העולם רק ממה שנעשה בתורה ומצוות. ולפי זה שלמות האחרון של ברור החוכמת המעשה בראשית תלוי דווקא בקיום התורה. זאת אומרת, מעשה בראשית הוא לא נגמר עד שאני לא מחבר אותו חזרה לחוכמת התורה. ומצינו שהרי כל עיקר עניין החוכמת המעשה בראשית היא סדר הבריאה ובאופן מקביל לתורה ומצוות. אז איך אומרים את זה בחב"ד? זה כן קל למצוא, אפשר למצוא גם. בחב"ד כולם אומרים את זה. ההשלכה המיידית היא לבוא ולהגיד, אתה יודע למה יש פרה בעולם? למה יש פרות בעולם? תפילין. כדי שאפשר לעשות תפילין. כי השלמות של הפרה זה כשהיא תשמש לתפילין. טוב, זה נכון. זה גם נכון. אבל להגיד את הדבר הזה על התורה, זה לא מצאתי שמישהו אומר ככה. זאת אומרת שהבירור כאן הוא לא רק אם אני הופך את הדבר למצווה. אלא זה כל החוכמה העיונית של התורה, זה כדי לתת את הקיום הנצחי להכל, לכל דבר שאני אעיין בו. כי התורה יכולה להכיל את עצמה על כל דבר. רק אתה תתבונן בזה. זה יסוד, זה תחושה אחרת לגמרי לגבי מה אני עושה פה. כאילו, אני המעביר את הנצחיות לכל מציאות שאני אסתכל עליה, בתנאי שאני אנתח אותה, שאני אבין אותה לפי שכל של תורה. אז מה השכל של תורה? אז אומר לי, זה בא באמת מהחוכמת התורה של למעלה, זה מהמקום שבנו המשל הקדמוני הגיע. מה לעשות שאני לא רואה שם, אני רחמנות עליי, אני לא, איך אני אעשה את זה? בשבילי יש את חז"ל. זאת אומרת, העבודה שלי היא להוציא מתוך חז"ל את המשל הקדמוני ולראות איך זה מתאים, לרדת גם למציאות שאני מכיר פה היום. עכשיו, לפעמים אני יכול ללכת עוד צעד, זה נדיר, אבל זה גם קורה, כמו שאנחנו עכשיו נעצור פה רגע, ונסתכל על סוגיה נוספת. לפעמים אני גם יכול לצפות מראש לאיפה זה ילך. זאת אומרת, לאיפה המציאות תלך, לאיפה המציאות המדעית, מה המדע יגלה בעוד רגע. כי אני רואה את זה כבר במשל הקדמוני. אני כבר קולט שזה מה שחזל דיברו עליו. ואם אני קולט נכון על מה חזל דיברו, אז אני רואה לאיפה זה ילך. כן, אבל קצת ארוך. בסוף את המילה נכון. אם אני רואה נכון מה חז"ל אומרים, אני אגלה... נכון, נכון. ואמרתי את זה, שנדיר למצוא מישהו, זה נדיר מאוד שמישהו מסוגל לעשות את זה. אבל ראינו כבר כמה פעמים שעשו את זה. הנה, אז עכשיו נראה אחד. אין לנו זמן. בסדר, אז אנחנו הבאתי לכם את ה... אתם יודעים מה? לא הבאתי. כיוון שלא הבאתי, אז לכן אנחנו לא יכולים לגמור את זה. אז אתם תעיינו בעצמכם. רגע, אין לי. היו לי עוד דפים. לי אין איזה? אולי בחיים. מה? קודם כל, יש לי את הספר. הנה, יש לי את הספר פה. אבל זה לא... אבל... נראה לי שמופי יפתוח בחוויינת. מה שאלה? תגיד בה לקרוא. 10-5. לא. אז אתם יכולים לקרוא את זה לפעם הבאה, ולהבין זה יותר טוב ממני. השיחה הזאת, היא תציג שתי שיטות שהיו בלהבין את המשפט של חז"ל, אישה עזרה התחילה, יולדת זכר. שתי שיטות שונות של אור החיים, סליחה, של אבחיי, שהוא מביא את דעת הפילוסופים, שפעם חקרתי ומצאתי גם מי אמר את זה, היום אני כבר לא יודע, אני צריך לחפש זה עוד פעם. ואת הדעה של אדמו"ר הזקן, שהיא קצת דומה לדעה של אור החיים הקדוש. ואז, אחרי שאנחנו נראה את שני אלה, אז אנחנו נראה מה רב יצחק עשה עם זה. וזה דוגמה נפלאה של איך מפשיטים את האמירה של חז"ל, שהיא לכאורה היא נאמרת בשפה שנשמעת בהתחלה נורא מדעית. מדעית מתאימה לתקופה שלהם. אבל אנחנו נראה ש... כשמדייקים בשפה, זה לא מתאים בכלל למדע שלהם, שהיה אז. הסברה היא אותה סברה, הם מבינים? הסברה היא סברה, אבל הלשון שבה הם אמרו את זה, הם שינו קצת
מספיק קצת הם שינו, והם ביססו את זה על פסוק, גם איזה פסוק, הם שינו קצת את איך שזה היה נאמר בזמן בעת העתיקה, שהדבר הזה משנה לגמרי את המובן של, של מה זה אישה מזרה תחילה יולדת זכר. אז נראה שלוש פירושים, נראה ארבע פירושים בעצם, נראה את הפירוש של הפילוסופים שהרבי חיים מביא, את הפירוש של האדמו"ר הזקן, את הפירוש של האור החי, ובסוף את הפירוש של הרב יצחק, שהרב יצחק כבר הולך על המדע המודרני לגמרי. אז זה לא נכתב, זה נכתב פעם אחת בתוך הדבר הזה מיטב שינון ט', נכתב פה בקצרה, אז אני אציג את זה. אפשר להציג את זה, ספר נקרא תורת חיים. אני חושב שזה גם באתר, משום מה זכור לי שהעלינו את זה לאתר, אבל זה לא נמצא שם. אז אני גם אשלח לכם את זה, בסדר, בשביל זה, שנקדם את התהליך יותר מהר. וזו דוגמה ש... עוד פעם, שאני קשה לי להתווכח עם מי שנורא רוצה להתעקש שחזל הם מוגבלים למה שהם אומרים. נורא, אני לא מסוגל, קשה לי מאוד לחשוב ככה, אני לא יודע איך חושבים ככה כבר, אולי פעם חשבתי ככה, אני לא מצליח לשחזר את הצורת חשיבה הזאת. כי לי ברור שחזל, כל מה שהם אומרים, הם מכוונים למשהו יותר גבוה. פשוט זה טבוע בי כבר. רק השאלה למה? ארמה הרל ככה אומר, הרמב״ם, כמו שאנחנו נראה בפעם הבאה, הוא אומר את זה בצורה הכי ברורה. והמדע בין זמננו זה המשהו הגבוה? לא, בכלל לא. גם המדע שלנו, הוא רוצה לבוא להגיד, הוא רוצה להלביש איזה חוכמה עילה, הוא רוצה להלביש איזה רעיון. רק שכאן יהיה דוגמה שהמשל הקדמוני כאן הוא ברור, והמדע עוד לא גילה את הדבר הזה. אלא שאחרי שכתבנו את זה, הוא כן גילה. לא בגלל שאני כתבתי את זה. כלומר, אריסק אמר דברים בתש"ם ו... הוא כבר בתש"ם בערך באמת אמר את זה. בתש"ם זה נכתב 19 שנים אחר כך. ואיפשהו בנונים זה כבר התגלה. על ביוץ? לא על ביוץ. זה נתפס מנונטט. זה נתפס מנונטט, אבל אני מכיר את זה אצלו בכתבים מתשמ"א, תשמ"ב. הוא דיבר על זה כבר לפני זה. עוד פעם, זה היה הפשטה שהוא עשה. אחרי זה, אם אני אמצא, יש עוד ביאור של אדמו"ר זקן אחר לגמרי, שהוא גם כן מאוד מעניין, שהוא גם כן לקח את זה והפשיט את זה לכיוון אחר. הוא פחות לכאורה מדעי, אבל דווקא מאוד מתאים לניו אייג' שלנו, כאילו לתקופה הפסיכולוגית שלנו שמדבר את הדברים מאוד מעניינים. הוא מסביר למשל את הסיפורים עם רבי יוחנן שהיה עומד על השערי תבילה, שזה גם כי מאוד מאוד קשה להבין את זה, זה לא מדע, אנחנו מדברים על משהו אחר, השאלה מה הם מנסים להגיד, מה ניסו להגיד בסיפור הזה. אני מאמין שהסיפור הזה קרה. כן, אני מבין שהסיפור הזה קרה, אבל הניסיון לבוא ולהגיד שבלה מישהו מצטקן, זה הפשטה הלא נכונה של הסיפור. כי זה לא מה שהסיפור הזה רוצה להורות, הוא רוצה להורות דבר אחר גם. אז אני אמצא את זה, אני מקווה שאני, אני חושב שאני זוכר איפה זה, אז נראה גם את זה. אז... זאת ועוד, ועוד שבועיים. בעזרת השם, יישר כוח למי שהחזיק. חזר משהו? אתה חוזר לקדוח? לא, אני... מה? פוס. תשאי כבר עכשיו... תשאי כבר עכשיו... תשאי כבר עכשיו... תשאי כבר עכשיו...